איך כתוב שם? ברוך הגבר אשר יבטח באדוני, מה התוצאה? הוא היה אדוני מבטחו, זה חוזר חזרה. אבל צריך ביטחון, לא סתם. יהיה בסדר, יהיה בסדר. נוקרים את זה, יהיה טוב, אני מאמין שיהיה טוב, יהיה טוב, יהיה טוב. לא! יהיה טוב, אני מאמין במלוא השלמה. תדע לך, אם אתה מאמין במלוא השלמה, אין ספק אחד למיליון שזה מסתדר. כל הצרות מתחילות רבותיי מחוסר הוודאות וחוסר האמונה. בעולם שלח את משה רבנו, לך! אמר לו, אין לו, יאמינו לי! מה אכפת לך אם יאמינו לא יאמינו? יאמינו לא יאמינו, שוף קמינה, השם שלא אוכל להציל. כי אם הם לא יאמינו, אין כוח לשום דבר לחול, תדעו לכם, אין כוח, לא יזוז. בבסל, יעלה ושלום, היום עסוקים בהזכרה שלו, תשמע, אתמול בלילה, תראו מה זה בבסל, יעלה ושלום, תראו כמה, בבסל, אתם יודעים איזה גאון היה בתורה, בנגלה, לפני הנסתר, בנגלה, היה מביל על הרעיון. גאון עצום היה. היה מתמיד עצום הרי בתורה, בלי הפסקה היה לומד. ואתמול קראתי סיפור, התעלפתי. כמה שהיה גדול בתורה, אתה יודע, בן אדם גדול בתורה, לשמוע בן אדם שמדבר שטויות, אומר לך חידוש, ואתה שומע שזה לא חידוש, זה לא נורמלי. והבסלי אוהב לדבר עם אנשים פשוטים ולהקשיב להם, זה היה התכונה שלו. תשמע, הקדוש ברוך הוא אומר, אל זה אביט אל אני ונחה רוח וחרד על דברי, תשמע, אדם פשוט, אני צריך לשמוע אותו. בבסלי מתה להם אוזן קשבת, אחד בעל הבבסלי, תקשיבו אותו. כבוד הרב, הרב חייב להקשיב, יש לי חידוש, אין דברים כאלה. תשמעו את זה, אתם נופלים בצחוק, תשמעו, אתם לא מאמינים. מה? יש לי חידוש, הרב חייב לשמוע. אמרו לו, נו. אמרו לו, הרב יודע למה זכה אברהם, אבינו לכל מה שזכה? אמרו לו, למה? אמרו לו, אני גיליתי את הסוד. הוא היה מדליק כל יום נר לרבי מאיר בעל הנס. איזה רבי מאיר, עוד לא בכיוון. אתם שומעים? מה? מה היית עושה לך את כזה? אחד אחד, טמבל, לך מפה. אתם יודעים מה בסלי עשה? איזה חידוש! איפה הצאת את זה? אשריך! נשק לו את הראש. אומרים, כל היום אותו בבסלי, כל אותו היום היה צוחק. אתה מחשבו, אתם עושים אותי תמימים. אברהם אבינו את לקנרי, וואלה. אתם יודעים מה הולך כאן? מה זה? בבסלי, עליו השלום, יום אחד באו אצלו זוג. לא היה להם ילדים איזה 15-16 שנה. רבינו, שמענו שכבודו פועל גדולות בקרב הארץ, הרב כוחו גדול, יברך אותנו. זה רק קודש בר קיימא. אמר להם, בבא סאלי, בשביל ברכה צריך אמונה. אמרו לו, יש אמונה, יש אמונה. אמר להם, טוב. אז בעזרת השם, 9 חודשים יש לכם בן זכר. מבסוטים. אמר להם, רגע, אבל זה בתנאי. שמו תנאי, קיבלו פחד. מי יודע מה הרב יגיד עכשיו, קבלו עליכם שבת, קבלו ציצית. הם דתיים. אמר להם, לכו עכשיו, עכשיו אתם הולכים לחנות וקונים עגלה לתינוק. הלכו הביתה. והבעל אומר לאישה, תגיד, את מטומטמת? נראה לך נקנה עגלה? מה אנשים יגידו? זה נהיה מפגר. אולי נשים בפנים בובה ואני אלך איתה גם. יגידו גג לילד המפגר שלם. מה נקנה עגלה? אין לנו ילדים 16 שנה, יגידו, כנראה נדפק לו המוח. ואשתו אומרת לו, הרב אמר, הרב אמר, אנחנו בדרך לחנות עגלות. תלכי עד! אני אלך. טוב, אני בא איתך. קיצור, רבותיי, קנו עגלה. 9 חודשים נולד להם בן. חזרו אצל בבא סאלי לבקש ממנו ברכה לילד, להגיד לו תודה. אמר להם בבא סאלי, כן לקנות עגלה, לא לקנות עגלה. אמר להם, היה מחלוקת אחרונים, אה? אמר להם, דעו לכם, אם לא הייתם קונים עגלה, לא היה נולד לכם בן. אתם יודעים למה נולד לכם? כי אתם האמנתם במה שאני אמרתי, והראיה לאמונה שקניתם עגלה. אם לא הייתם עושים פעולה להראות על האמונה, שום ברכה שלי גם לא הייתה עוזרת. כמה שאני רבא סאלי, שום דבר. אתם הבנתם?